הפלורנטין של ההתנחלויות. כך יש מי שמכנה את היישוב תקוע. אבל אם אתם באמת מחפשים את סצנת האומנות היהודית המתחדשת, היא אכן נמצאת כ-20 דקות נסיעה מירושלים, ביישוב תקוע. תראי איזה מטורף זה שדווקא מקום שהוא בקונפליקט כזה גדול מצליח ליצור כזה תסיסה וכזה ביאבוע, שבפלורנטין זה ברור, כן, בפלורנטין יוצרים, כאילו ברור, אבל בתקוע, מי מאמין שבתקוע יוצרים, כאילו? כל נולים איזה פעם, מדלג על ההרים. יש מעל 200 אומנים בתקוע שעוסקים בכל מיני אומנויות, מחול, מוזיקה, תכשיטנות, איך קוראים לזה, מלאכות קדומות. המון, פשוט עושר בלתי נתפס במקום כל כך קטן. בבית משפחת הראל מייצרים הכל לבד. הם פשוט גרים באוהל. את הבית שלנו יצרנו בעצמנו, בנינו, תפרנו אותו, בנינו אותו לבד. זה הסלון. אתם יכולים גם לראות פה יצירות של השכנה שלי שהיא קולה צלים. יש משהו במקום פה, בתקוע? זה, אני חושבת שזה קודם כל אנרגטי. המקום פה גורם לאנשים כל הזמן להתבונן עוד מאוד מי הם ומה הם, ומוציא ממני כל הזמן דברים חדשים, ואז זה גם מוציא המון יצירה ואמנות. יוני שרון גר בכפר אלדד כ-5 דקות נסיעה מהיישוב תקוע. לפני מספר חודשים הוא הגיע לנגן בחתונה של חבר פלסטיני, הסרטון בו מצולם הפך לוויראלי. העניין עם הפלסטינים, שאנחנו נורא מעוניינים, זאת אומרת ליצור חיבורים שהם לא קשורים לפוליטיקה, לא קשורים לדעות, אלא נטו אומנות. הנקודה היא שאצלם, שוב, זה נתקל בהתנגדויות שזה לאו דווקא מצד האומנים עצמם, אבל כל הזמן הם מפחדים מה יגידו אצלם בחברה. פגשנו את יוני במסעדת שדה בר ליד תקוע, המלצר פלסטיני מכפר סמוך. في مجال باليوم من ايام انه الفنانين عندكم بيجوا لهون ونسوي حفله اكيد طبعا طبعا اكيد ممكن الاومنوت خلق بيلتي نفراد مع النوف مدجيشين انشت كوا بسوف الشبوع هم يطيقوا ات اليצירות שלהם كخلق من فستيفال الخلمونيات של המועצה המקומית وبيت السفر صدق كفر عيون יש كשר בין החלמוניות האזות האלה שצומחות על הרקע המדברי ובין אנשי תקוע ואנשי האזור באופן כללי, יש כאן הרבה מאוד אנשים שיוצרים את היצירה שלהם מתוך המדבר הזה, כמו שהוא. תקוע, הפלורנטין של ההתנחלויות וכנראה גם של החלמוניות. אהבת ישראל בנשמה.